אוקיי, שלום. כאן אני עוד איתכם בעוד סרטון לצ'אנל מיסטר בלוקראפט. הפעם אני אעשה מפה של מישהו לא מפורום ויגאמס, אבל מפה לדעתי נחמדה. אוקיי, אז בואו נתחיל. נראה לי שזה סוג של וייפ-אוט כזה. בואו נתחיל. אגב, הסרטון הזה מיועד ל-VGames, לרגל הצטרפותי לפורום. אוקיי. הנה. זהו, יאללה, בואו נתחיל. די דומה לווייפ-אוט. יפה, עברנו. אבל אני שומע פה, אוי. זה נראה קשה. או, איי. טוב, עברתי את זה. רגע, החבר שלי נתקע. הנה. בדיוק נהיה שלג שקפצתי. אוקיי, מה אני אמור לעשות פה? וואו, מגניב. Find the door, אוקיי. הנה, מצאתי. אוקיי, זהו, זה היה קל מדי, אבל בסדר, מפה נחמדה. אני נותן לה ציון 6 מתוך 10. טוב, אז יאללה, נתראה בסרטון הבא, ביי.